ויש לו ותשחק ליום אחרון. אדם לא הולך עם פתק כזה סתם, אלא עם איזושהי ידיעה באיזשהו מקום, שגם אני צריך אולי להיות במצב הזה של ותשחק ליום אחרון. זה מה שמצאו אצלו בכיס, אצל אוריאל פרץ לפני 12 שנה. אוריאל פרץ נהרג. יש לו אח צעיר יותר שנקרא אלירז, עוד לא התגייס לצבא. הורים שכולים, יש להם את הזכות להודיע לצבא ולדרוש שלא מגייסים את הבנים האחרים לחיל קרבי. אבל אלירז רוצה להתגייס, רוצה ללכת לדרכו של אחיו, וגם הוא לסיירת גולני. ויש לו אמא, גיבורה. האמא מרים פרץ חותמת לבן שלה, אלירז, כמה שנים, ממש סמוך לנפילתו של אוריאל, היא מוכנה שגם אלירז יתגייס, הולך גם הוא לסיירת גולני. אלירז נלחם. כמה מלחמות עברנו. לפני כמה שנים הייתה פעולה חומת מגן. אחרי ליל הסדר, פעולה בג'נין. פעולה בג'נין, אלירז כבר מפקד, יש לו חייל שנקרא גדי עזרא. היה שם קרב נוראי בג'נין, ונהרג שם חייל, שהוא היה פקודו של אלירז, גדי עזרא. גדי עזרא היה תלמיד בישיבת אור עציון, מאורס, חודש לפני חתונתו. בכיס, ראו בריאה שבראתי, תראו, בכיס של גדי עזרא, חייל של אלירז, מוצאים מכתב, והמכתב מיועד לארוסתו. ובמכתב הזה כתוב ככה, גדי עזרא אומר, המכתב הזה, אם את תקבלי אותו, ארוסתי, אם את תקבלי אותו, זה סימן שאני כבר לא בין החיים. כי המכתב הזה, אני כותב אותו בשבילך על הצד שאני נהרג. אם תקבלי אותו, זה סימן שאני לא נשאר בין החיים. והוא כותב שם ככה, אם תקבלי את המכתב הזה, זה בגלל שאני כבר לא אהיה בעולם. אין דבר שאני רוצה יותר מאשר לחיות איתך ולהקים איתך בית ומשפחה. אבל אני רוצה לצאת למבצע ואני מוכן לשלם את המחיר. ברגעים הללו, הרגש הכלל ישראלי שלך הוא זה שאמור להוליך אותך. ועליך להילחם ברשעה כאילו אין לך חיים פרטיים. והוא נהרג. ועברו כמה שנים, ואלירז פרץ זוכה להתחתן עם אישה גיבורה, קוראים לה שלומית. בחתונתו של אלירז פרץ, בחתונתו, באמצע הריקודים, הוא קורא לארוסתו של גדי עזרא ואומר לה, תשמעי, אני רוצה להכיר לך את אח של אשתי. והוא מכיר לה בחתונה, ברגע הזה, את אח של אשתו, ובאמת מההכירות הזאת שנעשית בחתונתו של אלירז לארוסתו של גדי עזרא שהוא חייל, מזה יוצאת חתונה. ארוסתו של גדי עזרא מתחתנת עם אח של שלומית, אשתו של אלירז. ולפני 3 שבועות בעזה, בהסתערות על מחבלים, כנראה מתוך רצון להציל חייל שלו, נהרג אלירז. והאימא הזאת, מרים פרץ, עומדת בגבורה, והאלמנה עומדת בגבורה. ראו בריאה שבראתי. איך אפשר להבין? אנשים יודעים למה הם הולכים. בקשה אחת יש למרים פרץ, עם ישראל, תתאחדו, תעשו מעשים טובים. איפה מקבלים את הרוח הזאת?
זה תחושה של אדם כל הזמן לעשות, לחשוב על השני. מי שחושב בחתונתו לדאוג לארוסתו של פקוד שלו, הוא זה שיכול להגיע לדרגות הגבוהות האלה. ואולי אפילו בדברים יותר קטנים. לפני שבוע יש לאלירז פרץ ילד קטן, אור קוראים. לפני שבוע, שבועיים אחרי שאבא שלו נהרג, הוא הולך בשכונה ליד הבית שלו עם מישהו מבוגר שמלווה אותו. והם הולכים ברחוב, ילד בן 5, יתום. פתאום הוא אומר לזה שמלווה אותו, אתה לא אבא שלי. אתה לא אבא שלי. והוא נדהם. אומר לו, נכון, אני לא אבא שלך. אבל למה אתה אומר את זה? אז אומר אור, הילד בן 5. יש כאן אבן באמצע הרחוב. עברת על זה ולא סילקת. אבא שלי כשהיה רואה אבן כזאת, תמיד היה מסלק אותה כדי שמישהו אחר לא ייפגע. ילד בן 5, ככה הוא זוכר את אבא שלו. ראו בריאה שבראתי. כשאדם חושב לא על עצמו, או מסוגל לצאת מהחיים העצמיים שלו על אחרים, מתחיל בדברים קטנים ועובר לדברים גדולים יותר, ועובר לדברים גדולים מאוד, עד נכונות למסור נפש עבור כלל ישראל. וזה הולך יחד עם עוצמות של רוח. אני יודע, קצינים בצבא, במיוחד קצינים קרביים, בשביל להשתחרר, אם הם זוכים להשתחרר, זה פעם בשבוע, פעם בשבועיים מגיעים הביתה לשכונה שלהם, לבית שלהם. אז האישה והילדים זוכים לראות. גם זה לפעמים כבר הוא צריך להגיע, אבל פתאום יש איזושהי פעולה, הוא נשאר שם במקום. אלירז פרץ, לפני חודש או חודשיים, יום חמישי בלילה, 2:30 בלילה, מצלצל לרב בהר המור, אומר לו, תן לי חצי שעה, 2:30 בלילה ביום חמישי, תן לי חצי שעה, אני רוצה ללמוד איתך. הוא אומר לו, אלירז, יום חמישי בלילה, אתה עכשיו שוחררת, לך הביתה, סע הביתה, חכים לך בבית. הוא אומר לו, אשתי שלומית רוצה ומסכימה שאני אקח חצי שעה לזאת, למלא את המצברים, אני צריך את החצי שעה, תעשה איתי חסד ותלמד איתי. איזה עוצמות? עוצמות הרוח, נכונות. ראו בריאות שבראתי, ראו בריאות שבראתי. מה אנחנו? איפה אנחנו עם זה? מי שחושב לאחרים, הוא נמצא בדרגות הגבוהות. בואו ניקח מזה משהו. לא יכול לעבור יום כזה בלי המחשבה, אני אעשה גם אני משהו למען עם ישראל. אני רוצה להזכיר כאן את תלמידינו שיצאו מבית המדרש שלנו ונפלו. חללי מלחמת יום הכיפורים, משה כהן, החכם, למדן, משה כהן, גם הוא. יש מכתב שהוא כתב לאחותו, בהושענא רבה. בהושענא רבה כתב משה כהן ביום הכיפור ב-73. לאחותו הוא אומר, הרבה חובטים בה וחובטים בה, אבל השדרה נשארת. נושרים עליהם ונושרים עליהם, אבל השדרה נשארת. עם ישראל נמשל לערבה, חובטים בנו וחובטים בנו. ונושרים עליהם, אבל עם ישראל נשאר. משה כהן גם הוא, מצאו אצלו מכתב אחר, האחרון, שנכתב אחר כך והיה מיועד להורים, אבל הוא החליט לא לשלוח אותו, ככה אמר איש צוות שלו, בגלל שהוא כתב שם כמה משפטים